ניסן עברה בשנים האחרונות לא מעט תהפוכות. זה התחיל בתור רנו ניסן, אחר כך רנו ניסן מיצובישי, אחר כך ניסן הודיע שהיא יוצאת מאירופה, אבל באופן חלקי. בכל מקרה, לניסן תמיד היה להיט מחירות כמעט בטוח, ניסן קשקאי. מדוע? מכיוון שלפני לא מעט שנים מישהו בישיבת הנהלה בניסן בא ואמר, בואו נייצר מכונית משפחתית גבוהה יותר שנראית כמו רכב שטח, אפשר לקחת על זה יותר כסף, כולם מחו כפיים. בכל מקרה כעת מגיע לישראל הדור החדש של הקשקאי. אנחנו הגענו לעמק האלה כדי לבדוק איך הוא נוסע והאם הוא באמת מצדיק את המחיר. אני תומר הדר, אנחנו כלכליסט, קדימה, נצא לדרך. ניסן קשקאי נחשב מאז ומתמיד ללהיט מחירות של ניסן. ניסן הייתה הראשונה שהבינה שיש מי שרוצה רכב שטח בלי להיות עם רכב שטח. המכלולים של מכונית משפחתית, מראה חיצוני קצת יותר קשוח ועוד קצת גובה. מאז הקשקאי המקורי הגיעו לא מעט יצרני רכב והתחרות הפכה יותר קשה. ניסן קשקאי החדש הוא רכב נאה, אבל לא רכב שמתבלט. אחרי כמה דורות של קשקאי שניסו לרקוד על הגבול שבין עיצוב מסובב ראשים לעיצוב שלא יפחיד אף אחד, בניסן הוחלט על חזית שדומה לזו של הג'וק. החלק האחורי דומה לזה של הדור הקודם של הקשקאי, והמראה החיצוני באופן כללי לא מאיים. קשה לומר שיש כאן מסובבת ראשים מקצועית, וזו גם לא המטרה של ניסן. ניסן רוצה לפנות אל המיינסטרים, וזה עובד לה היטב. מתחת למכסה המנוע של ניסן קשקאי אנחנו מוצאים את המנוע המוכר של קונצרן רנו ניסן, לא המנוע החשמלי. את זה נקבל בבוא היום בניסן אריה. לניסן קשקאי יש מנוע 1.3 ליטרים, טורבו עם מערכת מייקרו-הייבריד ותיבת הילוכים אוטומטית רציפה. קודם כל, בנסיעה עירונית, תיבת הילוכים קצת אוהבת לקפוץ ואנחנו לא כל כך אוהבים את זה. מעבר לזה, המנוע חזק מאוד, אבל נתעכב רגע אחד על מערכת המייקרו-הייבריד. יש לנו מכונית היברידית, שזו מכונית שהמנוע החשמלי שלה אומר, רגע, מפה אני אקח, עליי, תיסעו, לא פולטים מזהמים. שורה תחתונה, הקשקאי כן מרגיש חזק מאוד, אבל אל תתבלבלו ותחשבו שמדובר כאן ברכב ירוק. מכוניות חשמליות אמיתיות של ניסן יהיו לנו בעתיד הלא רחוק. האמת, ניסן קשקאי מפתיע אותנו לטובה, מאוד. הנפח של המנוע קטן, אבל הטורבו ממזר. בקשקאי אין אפילו רגע אחד של מחסור בכוח. ועוד נקודה חשובה, בדרך כלל כשיש לנו רכב עם מנוע טורבו קטן, אז המנוע מתאמץ ומייצר שפע של רעש. הקשקאי הוא אחד מרכבי הכביש שטח השקטים ביותר שבהם נסענו בפלח השוק העממי. זה לא רק עניין של מנוע שקט, מנועים אינם בהכרח שקטים. זה עניין של בידוד ושל הנדסת אנוש ברמה מוצלחת. התנהגות הכביש של הקשקאי גם מרשימה, האחיזה גבוהה מאוד. מדובר ברכב שמגיע עם שפע חיוני של מערכות בטיחות מקוריות. אבל דבר אחד מאכזב, הקשקאי שלנו הוא ברמת הגימור הגבוהה, וזה אומר צמיגים על חישוקי 19 אינץ', כלומר הקשקאי שלנו לא אוהב בורות בכביש, וחבל, כי מערכת המתלים שלו דווקא סופגת, עד שהבור פוגש את הצמיגים הספורטיביים, והעסק שמתרחש מתחת לכביש עובר אל הישבן של הנהג. על דבר אחד אין עוררין, הקשקאי הוא רכב מוקפד. קודם כל רמות ה-NVH שלו, כלומר ההתייחסות לרעש וויברציות, הן מאוד נמוכות. בקושי שומעים מנוע, בקושי שומעים צמיגים. מעבר לכך, תא הנוסעים באמת מוקפד. איכות הגימור מרשימה. אבל אנחנו פחות אוהבים את העובדה שזו רמת הגימור הגבוהה, ולכן יש פה דיפונים כאלה שמטרתם היא אולי בעיקר להתלכלך, וגם הניגוד לפלסטיק של הרכב הוא די מוחשי. תא הנוסעים של הקשקאי ממשיך את הקו הברור של ניסן. זה לא עניין של לחדש, זה עניין של להוביל. איכות הגימור גבוהה מאוד, אבל זוהי רמת האבזור הגבוהה ביותר שקיבלנו. הקשקאי מדבר בעברית, יש לוח מכוונים דיגיטלי מאוד קרי ונוח לשימוש. אגב, מושב הנהג מפריע לנו. המסעד של הכיסא, כלומר הקרית שעליה יושבים, הוא קטן מדי. המרווח במושב האחורי סביר, אבל תא המטען קצת קטן. נכון, אפשר להרים את הרצפה שלו ולהגדיל את הנפח, אבל הגדלת הנפח כמעט ואינה שימושית. אז איך אנחנו בכלכליסט מסכמים את הקשקאי? מתחרה ראוי מאוד בקטגוריה צפופה, אבל כדאי לבדוק מה מקבלים דווקא ברמות הגימור הנמוכות יותר, כי דיפוני האור הלבנים שמתלכלכים בקלות וחישוקי הענק מתאימים אולי למכונית מנהלים וגם מקלקלים את הרושם הכללי הטוב. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.